הפגנה, שיר ההפגנה של 2023 שלום וברוכים הבאים לעוד פרק של מבט מבפנים, מגזין סוף השבוע בעברית בערוץ האתיופי אנחנו כמובן משודרים כל יום שישי בשעה 10 בבוקר גם בערוץ 140 וגם ביוטיוב היום אני החזרתי אלינו את פרשנינו וחבר כנסת לשעבר כמובן שלמה מולה, מה נשמע? שלום לך, מה שלומך תומר? אני בסדר גמור, בסדר גמור. <laughs> לא יודע, מצוין, אבל uh, בסדר <laughs> גמור. עדיין המזג האוויר הזה, הנה עוד פעם חזרנו עכשיו עננים אפורים, אווירה כבדה כזאת, חם, קר, לא מובן התקופה הזאת, היא קצת uh, פוגעת לי בבריאות. אתה בסדר אבל? <laughs> אני בסדר, אבל המדינה שלנו היא לא בבריאות טובה. אוקיי, היום, היום נדבר על זה, היום נדבר על זה, וישר נתחיל בפתיח שלנו, הזיקים בכנסת. אוקיי, למה אני פותח את התוכנית עם זה? כי אני, אני אגיד לך את האמת, שבוע שעבר אירחתי פה את גבי, למי שיודע, מי שצופה בנו, <coughs> גבי, לגבי ולשלומו יש תוכנית, קוראים לה שלמה, שלמה וגבי, שכמובן כל אחד מהם מביא את הצד שלו על הפוליטיקה והחברה הישראלית. Uh, ושבוע שעבר אירחתי את גבי, שכמובן הוא בצד היותר ימני, יותר ליכוד, יותר העניינים האלה ואני לא שקר, לא... לא עשינו חיים קלים למפגינים, לא למנהיגים של המפגינים ולא לכל ההסלמה שכאילו קרתה בעקבות. Uh, והשבוע uh, נפגשתי עם כל מיני חברים חברים, מכרים, שהם מהצד הזה של ההפגנות, והם אמרו לי, תשמע, תומר, היה לי מאוד קשה לשמוע את, את מה שאמרתם. היה לי מאוד קשה, כי קודם כל לא כולם ככה, כמו שתיארתי אותם, יותר תיארנו אותם בתור ילדי נפוטיזם כאלה. ומעבר לזה, אני, הם גם דיברו איתי על ההדגשה הגזעית שהבאתי. עכשיו אני כבר אמרתי בתוכניות קודמות שאני מדבר על גזעים, זאת אומרת, אה, מה זה גזעים, כאילו תורת הגזע פה, אבל אני אומר אתיופי, מזרחי, רוסי, אשכנזי וכן הלאה וכן הלאה. ואני אמרתי שאני אומר, אני מדבר ככה בגלל שככה אני גדלתי, ככה העיניים, ככה שמו לי את המשקפיים האלה של אתה אתיופי, אתה שחור, אז שמו אותי כבר מאז שנולדתי באיזשהו תיוג כזה, אז גם אני רואה את החיים קצת בתיוגים, אוקיי? ואני רוצה להוסיף שלפעמים אני מקצין את הדגש בעדות בשביל אולי להעביר מסר, שדרך אגב עבד, שזה לא נעים וזה מעליב אפילו, שכל הזמן מתייחסים אליך, אה, אתה תומר האתיופי, שלמה השחור וכן הלאה וכן הלאה, ובאמת נתתי דגש שבצד אחד, שבוע שעבר נתתי דגש שזה יותר, צד אחד זה יותר אשכנזים, והצד השני יותר מזרחים. אז קודם כל זה לא בדיוק נכון גם אמרתי שבוע שעבר שיש הרבה חבר'ה, במיוחד בתל אביב ובמרכז, שהם כבר, מה שנקרא, התערבבו, ונכנה, וכאילו הם ביחד כבר, אז הם, אי אפשר באמת לשים לב מי אשכנזים, מי מזרחי, ישראלים, מה שנקרא כור ההיתוך. ו... וזה מה שהיה השבוע שעבר. עכשיו אנחנו פה, אני איתך שלמה, ושלמה אתה היית חבר כנסת, שהעביר חוקים בכנסת. ואין בן אדם יותר טוב ממך לדבר על החוקים החדשים שעברו וכאלה שלא עברו אז אנחנו נתחיל עם החוק שגרם לנשים בכנסת לעשות ככה לשים ידיים על האזיקים ראינו אפילו את uh, גברת uh, פנינה תמנו שטה שמה בתמונה אז מה זה אומר בעצם? טוב תראה, אני קודם כל אני, אני רוצה להתייחס ברשותך על משפט אחת או שתיים אומנם שנדבר על ההפגנה, אבל מה שדיברתם, מה שפתח פה טוב לגבי. הדבר הכי גרוע ביותר, הדבר הכי גרוע ביותר שקורה היום במאבקים האלה, יש שני נרטיבים שהם, בעצם אפשר להגיד שלוש נרטיבים שהולכים במקביל. יש נרטיב האופוזיציה, שהיא רוצה לכתוש, אה, לעלות על הגל של המחאות כדי לנגח את הממשלה. Okay. יש את הנרטיב של הממשלה שהיא רוצה להתגונן בכל מחיר. ולהראות את האופוזיציה שהיא נגד מדינת ישראל וכן הלאה וכן הלאה ויש את הנקודה השלישית או אולי הכי חשובה מהות החקיקה מה החקיקות האלה באמת יעשו לחברה הישראלית אם באמת ימשיכו להתגשר ולכן כשאתה מותח את השמיכה בשני הצדדים וכל אחד משתמש כדי לשכנע את הציבור או אולי באמת בדברים הכי נוראים שיכול להיות. אחד הדברים הנוראים בעיניי, שעושים בזה שימוש ציני, כשמדברים על אליטות אשכנזים-ספרדים, אשרים עניים, כאילו שבמדינת ישראל יש שני עמים. כן. כאילו שאפשר לדבר על זה, אפילו אם אני הולך על הנרטיב הזה של ספרדים, חברים, אתם משנת 1976, אתם בשלטון? אז מה... הליכוד, כאילו. הליכוד בשלטון, כאילו. כאילו. אני מדבר עכשיו על אותם נרטיבים שבהם אומרים, אנחנו כן. עכשיו בואו ניקח את ש"ס, למשל, כמפלגה כן. שאולי המפלגה הכי... שמדכאה את, הח... את האוכלוסיות החלשות. אבל בשביל הפוליטיקה, והם, אתה יודע, חיים עם... עכשיו, לא רק זה ש"ס, וש"ס ש... בכלל לא מייצגת את עדות המזרח. אני רוצה להגיד לך הפוך על הפוך. למה? עדות המזרח בבסיסם, מארץ מוצאם, לוב, מרוקו, תגיד מה שאתה רוצה. היו אנשים מייצרים, אנשים אה, שהתפרנסו, כמו שיהודים בברוקלין, אתה יודע, החרדים בברוקלין, okay. אה, מתפרנסים. או בלונדון, או בפריז, החרדים, המדינה לא נותנת להם גרושים, לא יושבים בישיבות ולא לומדים 24-7, ולא הולכים, אנחנו לא נשלם מיסים. וכאן בארץ יש איזה סוג של עצלנות שחלחלה. שהתח... עסקנות. עסקנות ועצלנות, שניהם ביחד. זאת אומרת, אנשים לא רוצים ללכת לתרום שום דבר למדינה, אבל המדינה, הם רוצים למצוא אתכם את המדינה. זאת אומרת, עוול אמיתי, עוול אמיתי, שש"ס לכאורה מייצרת, כן. היא חוברת לאשכנזים אה, וחרדים. מה הם אומרים בעצם? תראה, קח את התמונה של חברי הקואליציה, חברי הקואליציה האלה, לא רק שהתרומה שלהם, שלהם לחברה הישראלית בתחום הכלכלי, המדע, הידע, הטכנולוגיה אה, והיכולת שלהם לתרום לחברה הישראלית מבחינה כלכלית, שהדבר הבוטה ביותר, שהם בכלל לא מוצאים שום שירות צבאי או שירות לאומי, ולכן הם עכשיו באים לפה ו... להשריש את זה, או לייסד את זה, או למאסד את זה, שזה מי שעומד בפרץ כדי להגן על הדמוקרטיה, על השוויון, זה בית המשפט העליון. ולכן ש"ס, במקום להתעסק בצמצום פערים חברתיים, בעוני, בקשיים וכן הלאה, מה הם עושים? הם הופכים להיות מחוקקי חוקים אנטי דמוקרטיים, ובכלל, אם שמת לב, יוקר המחיה אתה יודע, כשהיה בממשלה הקודמת, כל הזמן דיווחו, הנה, עבאס לקח 50 מיליארד וכו' וכו' וכו'. עכשיו התקציב הולך לעבוד, דרך אגב, לעבור, אף אחד לא פתח את ספר החוקים, יוקר המחיה פה משתולל, חנויות נסגרים, אנשים באמת מתקשים לשלם סל קניות בסופר. וחשמל מתייקר, מים מתייקר, הבגדים מתייקרים. אז זאת אומרת, מדינת ישראל היא המדינה הכי יקרה דרך אגב. אני הייתי בדובאי לפני שלושה שבועות. אוקיי. Okay. תדע לך, אין מה לשאול בכלל. בתקופה שבבתי המלון בכלל אין מה להשוות במחירים יותר זול שם, גיל? בוודאי, איזה שאלה, ב-35-40%. טוב, זה אני מאמין, כן, ב-35-40%. זאת אומרת, בסופו של דבר יוקר המחיה, במקום שהממשלה הזאת תתעסק בזה, הביאו את הצונאמי של החוקים, והאדריכלים של כל זה דרך אגב, שתדע לך, זה גפני, ביבי, סמוטריץ', בן גביר ונתניהו. אוקיי, okay, אז רגע, רגע, בוא, רגע. מה שרציתי להגיד, כן, לכן, okay. לכן הנרטיב הזה, שבאמת, שיש מחאה אותנטית. שבאמת, באמת, באמת. זה טייסים, זה אנשים שזה... אבל שנייה, לפני, לתסק, לפני המחאה, כן. למה הם עשו את הקטע עם... לא, הזאת? לא, הזאת? תכף אני 아, לא רוצה אה, להגיע okay. לזה. זה היה אה, אומנם הקדמה, הקדמה ארוכה. עכשיו בואו נדבר. דיברנו על האופוזיציה, הקואליציה, וכל אחד כן. באמת מייצר, אה, וכן הלאה. אני... אני, כדי לאזן את זה, לא כמו גבי לאזן, אני גם לא חושב שהמפגינים צריכים להשתמש בצבא ההגנה לישראל, לקדם את האג'נדה שלהם. היא לא נכונה, היא לא טובה. כי באיזשהו שלב אני מקווה שזה מתי שהוא ייעצר וצריך להמשיך לחיות ביחד. עכשיו בוא נחזור לעניין של האזינות. תראה, אני אני כבר אומר לך, אני פמיניסט. אוקיי. Okay. אני הייתי אה, חבר בקידום מעמד האשה. כשאני הייתי בכנסת בחרתי אה, תחומים שבהם אני יכול להשפיע וכשיצאו לי לא להיות חבר בוועדת חוץ וביטחון בשביל הכבוד, בשביל הזה אני סירבתי, ביקשתי להיות חבר חבר, חבר ועדת כספים של, של קידום האישה ש... של... לא, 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 חבר ועדת חוץ, במקום ועדת חוץ וביטחון אני רוצה להיות חבר ועדת כספים כי בוועדת כספים הדברים נקבעים יותר אוקיי. בוועדת חוץ וביטחון זה אג'נדה של, אתה יודע, של חוץ מביטחון, לא מעניין אותי, אני בא בתחום מה התחום החברתי, גם אין לי יכולת ביטחונית, אמנם הייתי קצין בצבא, אבל זה לא זה. הדבר השני שאני ביקשתי להיות, בגלל האפליות, הגזענות, אה, כדי להגן על האוכלוסיות המוחלשות, חשבתי, החקיקה היא הדרך הנכונה, ולכן הייתי חבר בוועדת החוץ והביטחון, בוועדת החוקה, חוק ומשפט. הוועדה השלישית שאני ביקשתי להיות בה, מעמד האישה. אני חשבתי, באוכלוסייה שלנו, למשל בקרב יוצאי אתיופיה, לצערי הגדול, בגלל משבר העלייה, הגירה והתערות בחברה הישראלית, היו מלא רציחויות של נשים מאוד. בידי בן זוגן. Mm -hmm. וכל פעם שאנחנו חיפשנו פתרונות, ואמרנו, יאללה, הדרך הנכונה להתעסק בזה, זה באמת להיות חבר בוועדה. ואז, אתה יודע, תדע לך, כשאני הייתי... חבר ועדת הוועדה למעמד האישה, היושב ראש היה גבר, איזה נפלא. זה היה נכון. כי בסופו של דבר אם אתה רוצה להיות אובייקטיבי, להתעסק בזה, זה לא צריך להיות עניינם של נשים בכנסת בלבד, זה ענייננו של הגברים גם להתעסק באלימות, כי האלימות היא באמת היא, היא מכה קשה. דרך אגב, רעי דרך, רעי. דרך אגב, יש בדיחה של דייב שאפל על זה, שהוא גם אמר בסטנדאפ האחרון שלו, דייב שאפל, אתה מכיר את דייב שאפל? כן, בטח. הסטנדאפיסט, הוא סיפר, הוא אמר, אני בעד אנשים. כן. אנשים חושבים שאני לא בעד נשים, כי אני מספר הרבה בדיחות נכון. אה, סקסיסטיות קצת. נכון. אבל זה לא נכון. ואתם יודעים מה אני חושב ש... צריך לעשות בשביל לקדם את מעמד האישה? צריכים לשים גבר כאמנכ"ל. עכשיו אני אגיד לך, מאחר שאני התעסקתי באמת בעניין הזה של... אני גם לא בעד פמיניסטיות רדיקליות. זה לא... אני אגיד לך למשל, פמיניסטיות רדיקליות. רב מיכאלי. רב מיכאלי, שהיא אומרת לקדוש ברוך הוא, אולי היא אישה. בעיני זה הזוי. זאת אומרת, <laughs> לאן אתה יכול להגיע כאילו <laughs> ל äh, לקדם את ה... באמת את ה... זה, מה שצריך להתעסק בזה זה באמת בשכר השוויון של אנשים במ במקומות ציבוריים, בעסקים. צריך להתעסק בזה. אישה שיוצאת לחופשת לידה, כשהיא חוזרת למקום עבודתה, היא צריכה לחזור למקום עבודתה ראוי. צריך לייצר מסגרת לילדים שלהם, mm -hmm. מסגרת שבה הם יכולים להיות בגני ילדים, שהם בטוחים ונכונים, שהאישה תוכל להיות שקטה. אני מזכיר. זאת אומרת, מזכיר. אני הייתי בעד, למשל, כשהאישה כשהיוצ... יוצאת לחופשה, חופשת לידה של נניח שלושה חודשים, שאחר כך הגבר ייקח עוד שלושה חודשים. זאת אומרת, שישה חודשים הילד מוגן. אבל זה לא יכול להיות רק... זאת אומרת, אני, אני נותן לך דוגמאות כאלה. לכן, בגלל שהתעסקתי במעמד של נשים בחברה הישראלית, והזעקה היא, אחת הזעקות למשל בממשלה הזאת, וואלה, תשמע, יש שלושה ומשהו ד... שרים, אין מנכ"לית אחת במשרד. אין אחד אפילו, אין אחת. בסדר. לא, זה לא... מה זה בסדר, כאילו? כי okay, אני אגיד לך למה. רגע, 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 okay. למה לא אני אומר? האם okay. אין ראויות לכאלה, או שכאילו אף אחד לא חושב על זה? אז, עכשיו, אוקיי. עכשיו, בדרך כלל, אני רוצה להגיד לך, גברים מפחדים מאישה חזקה או מנכ"לית חזקה. אני מסכים. אני מסכים איתך. עכשיו, מסכיר. רגע, אז לכן... אבל אתה יודע, בוא, שנייה, אני... רגע, רגע, אוקיי. אני רוצה להגיע לשאלה, לתשובה שלך, חדה וחרצה, ואנחנו נתקדם הלאה. הסיפור של הזיקים, זה באמת בא לעשות מעקב לגברים אלימים, בסופו של דבר... גבר שמכה אישה פעם אחת, הוא יכה אותה מחר, הוא יכה אותה מחרתיים, מי יכה אותה וכן הלאה. דרך אגב, זה לא חייב להיות להכות פיזית וגם נפשית, להשפיל, להוריד, אתה mm -hmm. יודע, אבל הסיפור של האזיקים, הוא בא בעיקר לדבר על גברים שהם מרביצים. גבר שמרביץ לאישה, הוא גם ירביץ לילדים. גבר שמרביץ לילדים, הוא ירביץ גם לסביבה שלו, הוא בן אדם מסוכן. ולכן, אני אומר את זה בצורה הכי ברורה. זאת אומרת, יצר אדם הוא יצר שבו, יש, לא כולם אחי, אותו דבר. עכשיו, אני מבין, וצריך לעשות את זה במידה, מה שנקרא, ראויה. במידה שהיא לא פולשת, לא באמת גם אה, תופרים תיק, כאילו, סוקולד, לאיזה גבר. למשל, בענייני למשל הטרדה מינית, זה תחום מאוד אפור, יש הרבה בלאגן בסביב הנושא של הטרדה מינית. ואו שנניח אם יש בחורה במקום העבודה, כי היא באה יחסי אישות עם גבר mm. מסוים, בהסכמה, והיא נהנתה, שהיא מתעוררת אחרי שבע, תשע, עשר שנים, שהוא אנס אותה, יש עם זה בעיות. עכשיו, תמיד צריך לעשות דיפרנציאציה בין הדברים. נכון, התחום הוא, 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 הוא מאוד דק, אבל מה שאני אומר לך החוק שאתמול באמת לא העביר אותו, בן גביר. עכשיו אני אגיד לך למה בן גביר לא העביר. כשאני הייתי בכנסת אנחנו רצינו לקדם הצעות חוק דומות כאלה. Okay. יש אגודת גברים על... נגד פמיניסטיות. Mm -hmm. <עד> באגודה, אז הם ישבו איתי. תשמע, הזמנתי אותם כשהייתי בכנסת, אני זוכר איזה שלושה, ארבעה חבר'ה, אחר כך אפילו אה, פרסומה עליהם מאמר בביטאון שלהם. כן. זה לא זוכר את האגודה שלהם, אגודת גברים מוכי נשים או משהו כזה. עכשיו, הם אמרו, תפקידה של האישה זה להיות בבית, להיות במטבח, היא לא צריכה לצאת מהבית. שזה, עכשיו, דרך אגב, זה טועה... לא תורא. לגיטימי אבל? להגיד זה... דבר כזה? מה? זה לא לגיטימי להגיד דבר כזה. בעיניי זה לא לגיטימי בכלל. זאת אומרת, אתה רוצה שאשתך תהיה במטבח? שתהיה במטבח. אבל לבוא, להפוך את זה כמשהו חברתי, שאשתך צריכה להיות במטבח, אשתי צריכה להיות במטבח, מישהו אחר צריך להיות במטבח, בגלל זה צריך לחוקק חוקים, בגלל... תשמע, יש לזה אה, אה, גבול. לכן, אני אומר, בן, בן גביר... ולפני, בן גביר היה חבר כנסת אחר, שלא הרשו לו להתמודד, דרך אגב, אני לא, לא זוכר את שמו. הוא גם מככה נקח. והם עבדו איתו. בן ארי קוראים לו. בן ארי. אה, כן. מיכאל בן ארי. מיכאל בן ארי הוא, דרך אגב, השר okay. לביטחון פנים הנוכחי, הוא היה עוזר פרלמנטרי שלו. ולכן החבורה הזאת של אגודת הגברים, אוקיי. הם היו בני בית בלשכה של בן ארי, והם חברים של השר uh, לביטח... אוקיי, no. לביטחון לכן השר לביטחון פנים, בתפיסת העולם שלו, באידיאולוגיה שלו, הוא חרדלניק, הוא כמו החרדים. אז בוא שנייה, אז אני אכניס את דעתי לעניין הזה, אוקיי? איך אני רואה את הדברים האלה, אוקיי? <mask> קודם כל, ברור שלנשים אמורות להיות זכויות. בדיוק כמו שלגברים יש, זה לא, אין לי שאלה בכלל, אוקיי? זה אחד. אבל, וזה אבל, אבל גדול, זה אבל. זה אבל גדול, שלמה, אני, בתור אחד שעובד פה, בתור אחד, גבר, בתור גבר שלצורך העניין בצבא, היו עושים לנו פעם בחודש, אה, <אז> כאילו קורס הטרדה מינית, איך צריך להתנהג, איך לא צריך להתנהג, אוקיי? עכשיו, לצורך העניין אתה מדבר על אה, תפקיד אנשים בכנסת. אם היום אתה מסתכל בתקשורת לצורך העניין, רוב המגישות היום הן נשים. מצוין. נכון, זה מה שאני אומר. מצוין. זה יכול לקרות שיש רוב של נשים בתקשורת, אבל אין רוב של נשים בכנסת. יכול לקרות מצב כזה. יכול לקרות. אני מסכים שזה לא בסדר, גם בטלוויזיה לצורך העניין, אני חושב שזה יכלול להיות חצי-חצי. לא יכול להיות ש-90% מהנשים הם המגישות. וזה גם הם עושים כאילו הפוך על הפוך, כמו אפליה מתקנת כזאת. אתה מבין מה אני אומר? שבטח גם אחרי הממשלה הזאת תהיה אפליה מתקנת ואתה ואת תראה, ואת תראה שתהיה רוב נשים. יש, יש לי חדשות בשבילך. אוקיי. Okay. הייתה לי הצעת חוק במסגרת המאבק למען נשים. Mm -hmm. הגשתי הצעת חוק, uh, תיקון לחוק ועדת הבחירות לכנסת, לכנסת. רשימה שברשימה שלה, מתוך 120 שהיא מגישה כל רשימה שבה אין מינימום 25% מועמדות במקומות מ-1 עד 60, לא יכולה להתמודד לכנסת. וזה לא עבר. זה, למה זה לא עבר? תראה, בבסיס, בבסיס, זה זו הצעת חוק לא דמוקרטית. זאת אומרת, גברים יכולים להתאגד ביחד, לבוא ולהגיד, אנחנו לא רוצים נשים, אנחנו רוצים רק גברים. כן. אם הציבור בוחר בהם, אהלן וסהלן. אבל הת... המטרה שלנו הייתה בעיקר, היא מכוונת נגד המפלגות החרדיות ודרך אגב, מפד"ל, לא המפד"ל, היו שנייה, מפלגות... אז שנייה, אז אם אנחנו נכנסים לעניין הזה של חרדיות... רגע. אז אני... שנייה. כן. נשים כן. זה בדיוק האנטיתזה לחרדי. למה? אני אגיד, אני אסביר לך למה. כי בנ... אם עכשיו אני, לצורך העניין כמנהל, עכשיו יש לי חברה, לא הייתי... אני פותח לי חנות, אוקיי? מסעדה. ויש לי עובד חרדי ועובדת אישה. שתיהם כאב ראש באותה מידה, אוקיי? כי הוא, יש ימים שהוא לא יכול לעבוד מטעמים, מטעמי הדת שלו והיא כמו שאתה אומר, יש לה כל מיני עניינים שהגבר לא עובר, פעם בחודש היא צריכה לקבל קצת הקלות, יש לה, אם, אם היא עכשיו מתחתנת ונכנסת להיריון זה גם תקופה, כל הדברים האלה כגבר, שאתה חושב עכשיו אנחנו מדברים נגיד רציונלי, רציונלי זה שתי הקבוצות שהכי קשה להתמודד איתם. טוב, עכשיו אני... אומר לך את האמת, מוכה. חרדי ואישה, אה. זה הקבוצה שהכי קשה לעבוד איתם. רגע, אני... כי הם מ... יכולים לנצל אותך, שלמה, זה העניין, זה למה, לדעתי, אה... קודם כל, זה שחסמו את החוק הזה, כן. אני לא מסכים עם זה. הם עשו את זה נטו בשביל, כאילו, להגיד, אנחנו נעביר את החוק הזה אחר כך, או נעשה משהו עם זה, כאילו אנחנו נתקן את החוק, נכון? זה מה שהם אמרו. נתקן את החוק שלא כל גבר, כי הם לא רוצים שכל גבר ייפול בזה. כי, שמע... זה גם נכון שיש לך הרבה גברים שמואשמים האשמות שווא על אונס, על הטחדות מיניות, וגומרים אותם, אבל גומרים אותם על זה, שלמה. טוב, לא, לא, לא. גומרים אני, אותם. אני, אני לא מסכים. אני, אני קודם כל, אני מוחה על זה שאתה עושה השוואה בין נשים לחרדים באותו מקום עבודה או אותה כאב ראש. או אני לא מקבל את זה. אני okay. אגיד okay. לך נורא פשוט. Okay. אני חושב ש... תראה, זו סיטואציה שאתה תיארת. מדינת ישראל, אני אפתיע אותך, מדינת ישראל, אם הייתה יכולה לעשות הפרדת דת או מדינה, הייתה מדינה נורמלית, יותר בריאה. ואם הדת לא הייתה משתערבבת לנו, החיים שלנו היו יכולים להיות דבש. שתדע... למה אבל? לא, למה? למה עושה... אי אפשר לחיות רגע, כאילו רגע, כולם בהרמוניה? לא, אני חושב שברגע שהדת הופכת להיות סכר מכר, הדת היא הופכת להיות פוליטיזציה, פוליטיקה. והדת היא הופכת להיות מפלגה, והמפלגה היא במחלוקת. ב, אתה יודע, בהנהלה היא לא. למשל, קח את ארצות הברית, קח את מדינות אחרות. יש להם הפרדת דת ומדינה בצורה מוחלטת, אבל אם אתה מסתכל, לא הולך עכשיו לארצות הברית, אין נוצרי שאין לו בית כנסייה, פרוטסטנטי, אורתודוקסי, לא משנה מה. קח כן. את היהודים, אין יהודי שלא מקבל אה, Jewish service, אתה יודע, אה, שירותי דת, גם אם נדמה קונסרבטיבי או רפורמי. או, או, או חרדי, או מה שאתה לא רוצה. זאת אומרת, אפילו להפך, אנשים אפילו משלמים כסף כדי בל, לשלם שירותי דת. במדינת ישראל, מזמן מזמן הדת הפסיקה להיות דת באמת בין אדם לאלוקים, היא הפכה להיות סכר מכר פוליטיקה וכן הלאה וכן הלאה, לכן זה בא לידי ביטוי גם עכשיו במשבר החוקתי שאנחנו מתעודדים איתו, זה גם במקומות העבודה, בכל וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו אני יכול להגיד לך, בניו יורק למשל, תלך, חרדים עובדים עם נשים באותו מקום עבודה. מצליחים לייצר אפשרות לעבוד ביחד, ולא, אתה לא צריך לעשות, להתעסק בנגיעה, אתה לא צריך להגיע בה, לגעת בה וכן הלאה וכן הלאה. לא אומר תמיד, עכשיו, הכל יכול להיות אידיאלי גם במדינת ישראל. עכשיו תשמע, אם אנחנו חוזרים לסיפור של האיזוק, הז... הא, תראה, בדרך כלל הדברים האלה מגיעים כשאתה נואש, כשאין לך פתרון. כן. זאת אומרת, הפתרון הטוב ביותר? היא באמת שלא תהיה אלימות של גברים כלפי נשים. זאת אומרת שהאישה, נשים שלא תירצחנה, שלא ירביצו להם. עכשיו הבעיה אבל היא... אבל למה, למה צריך לשים, אם עכשיו... זה לא נראה לך, אוקיי, עכשיו בן אדם הרביץ לאשתו, אני לא אומר שזה בסדר, ברור שזה לא בסדר, זה מובן מאליו לכולם, לכל מי שמאזין, לכל מי שרואה. אני... אבל למה להפוך עכשיו את הבן אדם? אוקיי, okay, ואם עכשיו הבן אדם עשה טעות, אוקיי? Okay? Okay. למה להפוך אותו עכשיו לכמו כלב? אני לא חושב, הפכת אותו לכלב. רגע, החקיקה לא התכוונה לכל גבר שמכה. אתה צריך להבין. אני, אני לא מבין, עכשיו, אני באמת לא מבין. לא, לא... אתה מבין. לכן החקיקה מדברת לגברים אלימים. לגברים שההתנהגות שלהם חוזרת וחוזרת. דרך אגב, אני יכול להגיד לך, יש מאוד הרבה מאוד גברים שעוברים סדנאות, עוברים שיקום. ואו שחוזרים למשפחה החיים מנהלים באמת נורמליים או שמתגרשים עם חיים אבל גבר אלים שהרביץ לאשתו היום גם אם הוא לא משתקם גם אם הוא לא עבר איזושהי תהליך טיפולית הוא ירביץ גם לאישה הבאה ולכן אם אני לצערי הגדול אני אומר לך רוב הגברים שהם רצחו את הנשים שלהם זה היה התנהגויות שחוזרות וחוזרות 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 אני לא אומר לגמרי בצורה מוחלטת, אבל יש גם גם לפעמים הפתעות, אבל כמו בכל סטטיסטיקה שהיא, שהיא, אה, אתה יודע, בפסיכולוגיה אומרים של כל בני אדם במסגרת 24 שעות, דקה וחצי אנחנו משוגעים, אנחנו מחורפנים. אוקיי. Okay. עכשיו, השאלה היא, אה, על הגברים האלה כנראה לא, לא, לא שתי דקות. כנראה כן, זה עשר דקות, חמש עשרה דקות, רבע שעה, אפילו חצי שעה. שמע, היה, היה לא מזמן, ולכן... היה לפני כמה ימים רצח של כן. אישה על ידי בעלה. אני ראיתי את בעלה, והיה הרבה תגובות לצורך העניין ברשת וזה. תשמע, אתה רואה את הבן אדם, הבן אדם נראה הבן אדם הכי ממורמר, הכי מתוסכל. כן. בן אדם ש, שכאילו כל העולם מרביץ לו מחוץ הרי. לבית, האיזוק, הוא בא להוציא את העצבים על אשתו. דרך אגב, האיזוק הוא לא בא כפתרון. אז למה גם נשים, אני לא מבין. עכשיו את רואה, יש לך בן אדם בבית מתוסכל, אלים. כן. זה יש סימנים לפני שהוא רוצח אותך, כן? כן? יש סימנים. למה הם לא שמות לזה סוג? אתה יודע, הדבר הכי גרוע שיכול להיות בטיפול בדברים כאלה, שזה בסופו של דבר, דווקא הקורבן הופך להיות אחד שהוא צריך לפתור לא את שם הבעיה. לא, זה היה קורבן. אצלי, איפה שאני גדלתי, בשכונה שאני גדלתי, כן. היה בית מחסה לנשים מוכות. כן. היה לי מתחת לבית, שתי כן. מטר מהבית שלי, בית מחסה לנשים מוכות. נכון. הנשים, נשים גרו שם עם המשפחות שלהם, אני לא אומר שזה כיף, אני לא אומר שאני רוצה שכל אחת תעבור את זה. אבל אם את רואה סימנים, כאילו, תקחי, תקחי אחריות תראה, על החיים תראה, שלך, אני, כאילו, אני יכול א', אתה יודע, במערכת יחסים בין זוגית, יש, הרי תמיד לא, הכל לא יכול להיות אידיאלי. זה לא יכול להיות הכל דבש ימים ולילות. יש תמיד, חייב להיות איזושהי מחלוקות גם כן, כדי שיהיה אפשר ללמוד ולשפר את היחסים, להחזיק את היחסים בצורה יותר נאותה, יותר טובה. כן. Okay. אבל לפעמים, הנשים האלה שהגבר אה, מרביץ להם או מכה בהם, הם סולחים לו פעם אחת, אולי יהיה בסדר, אולי הוא ישתקם. לכן, אם אני חוזר לשאלת האיזוק, האיזוק הוא לא פתרון יחיד. האיזוק בא בעצם לעשות סוג של מעקב מסוים לגברים אלימים, תו לא, זה הכל. אבל אדם שיש לו איזוק, המשמעות שהמדינה יודעת להציע לו פתרון להשתקם. סדנאות, חינוך, זאת אומרת, דווקא האיזוק בא לעזור לו. לא. לבוא ולהגיד, אנחנו עושים עליך מעקב, אנחנו רוצים לעזור לך. זה לא כאילו שיש לך, אתה יודע, יש לך אזיקים, אז המשטרה כל דקה וחצי מתייצבת על ידך וכן הלאה וכן הלאה. זה לא כמו אזיקון ששמים למישהו לא, במעצר לא, בית? לא, תשמע, זה לא זה. זה לא זה. זאת אומרת, יש איזשהו היום, הטכנולוגיות מאפשרות לעשות מעקב על הבן אדם, לראות וכן הלאה. זה בא בעצם במכלול של פתרונות. עכשיו, למה בעצם באו ואמרו שצריך איזוק בעצם? אני מניח... אני, אתה יודע, השופטים בבית המשפט, עורכי דין, בפרקליטות, בארגונים בארגוני, חברתיים, ובכלל תמיד או עובדים סוציאליים. אנשים שעוסקים בנושא החברה והרווחה אומרים מה יכול להיות יעיל, מה יכול להיות טוב. עכשיו, הרי תמיד כל הגבלה היא לא נורמלית. כל מעקב על אדם החופשי היא לא בסדר. היא עומדת כנגד החירות של האדם. פה במקרה הזה, אם אתה לא נוגע קצת או לא, לא עוקב אחריו על החירותו של הבן אדם, הבן אדם הזה הוא פצצה מתקתקת, הוא הופך להיות מסוכן נכון. לאשתו, לה, מסוכן לילדיו, מסוכן לסביבה שלו וכו' וכו'. לכן, אני, אני באמת הופתעתי. אני באמת, אתה יודע, כמו שבממשלה הקודמת, הופתעתי שבן גביר, סמוטריץ', הליכוד, mm. לא היו מוכנים לחוקק את חוק יהודה ושומרון כדי שיהודים ביהודה ושומרון יוכלו להתנהל. עברת הערכה, אתה יודע, מה שנקרא, צו פיקוד המרכז, לא הבנתי למה היה צריך להתנגד לחוק הזה. כל מה שאפשר היה לעשות, להעביר את החקיקה הזאת בקריאה טרומית, לבוא להגיד בוועדות, תמיד בוועדות אפשר לקיים איזה שהם דיונים. אז אתה מבין, מה הם עשו בעצם אתמול? לדעתי אתמול, אני חושב הליכוד עשה את הנזק הגדול ביותר. עכשיו אין בור שבן גביר לא חופר והליכוד לא נופל עליו, כרגע. כשאתה מנתח פוליטית מה קורה עכשיו, הליכוד עושה להם את הנזקים הכי גדולים ביותר לליכוד, זה בן גביר וסמוטריץ'. וזה מאוד חבל, כי בסופו של דבר ראיתי את התגובות של נשים. בכנסת שמעתי את מיכל שיר ואת את גולן, ראיתי את התגובה של מאי גולן. מאי, גולן. מאי אמרה? היא בליכוד הרי. בוודאי, היא בליכוד. אז היא הצערכו על, על בן גביר, שאתה עושה לנו נזק אדיר לקהל המדחמות. אה, מאי של... גולן הייתה נגד בן גביר. נ, נגד בן גביר. גילה גמליאל, אני מכיר את גילה גמליאל, דרך אגב, היא באמת, לא צריך לתת לה ציון, היא לוחמת גדולה של באמת נגד אלימות, אני גם מכיר אותה. אוקיי. Okay. גם היא אמרה. זאת אומרת, אני חושב שזה הסיפור של... צריך לראות את החוק כמכלול פתרונות. ולא דווקא בא באמת לפגוע בגברים, ואני חושב שזה הגברים אלימים, הם צריכים לקבל את זה בצורה ידידותית וללכת על שיקום. אתה יודע, כשאתה לוקח בן אדם שעשה אווירה, אתה שם אותו בכלא, המטרה היא לא רק לקלוע אותו, המטרה היא גם לשקם אותו כדי שלא יחזור על אותה אווירה פעם נוספת. ולכן האיזוק הזה, למה התנגדו עליו, אני לא יודע, לדעתי זה עניין של קרדיטים. זה אחד. דבר שני, יש בהחלט, כמו בן גביר והמפלגה שלו, באמת לא רוצים את החוק הזה. ואני חושב שזה יש, כמו שאמרתי, ארגון של גברים שעומד מאחוריהם, שאומר להם: תתנגדו. עכשיו, אבל בדמוקרטיה כמו בדמוקרטיה צריך לעשות פולמוסים, צריך להתווכח, צריך לראות. אני, דרך אגב, חסיד גדול של אנשי המקצוע שיכולים לתת הצעות פתרונות. למשל, אתה בא ותראה, אתם רוצים שאנחנו נעביר את האיזוק? אוקיי, תביאו לנו מה התוכניות של משרד הרווחה. מה משרד האוצר תקצב כדי לשקם את האנשים האלה שיחזרו לחברה נורמלית. מה אתם עושים, למשל, בבתי הספר, בקבוצות אחרות, כל הנושא של אלימות וכן הלאה. בדיוק, זה לא רק אלימות נגד נשים. תשמע, בן אדם נרצח לא מזמן בבת ים, במעבר חצייה. נכון, נכון. לכן אני בא ואומר... הפתרון הוא צריך להיות מכלול, אבל אי אפשר להתנגד להצעה שהיא מצילת חיים. אני קורא, אני אומר לך, משהו, התשובה ש... שלו הייתה, זה אני רוצה לתקן את החוק, אני לא נגד החוק. יש דברים שצריך לתקן. אז, אז הוא אומר לו, תראה, התיקון, הוא הרי אתה לא רוצה 190 מעלות תיקון, אתה רוצה תיקון תוך כדי. זה כמו שאתה יודע, אבי, אני, אני מעניין לך למשל לאקטואליה. Mm -hmm. מה יריב mm -hmm. לוין אומר לאופוזיציה? אני מוכן לתקן, בואו נתקן תוך כדי. הנה, אני, אני אומר לעכשיו, בלהבדיל דווקא ברפורמה המשפטית, בח, זה נכון, ברפורמה המשפטית, בחוק הזה, אפשר לתקן תוך כדי, כי זה זה, לך שער, זה קריאה טרומית, אחר כך יש לה קריאה ראשונה, אחר כך יש לך הכנה לקריאה שנייה שלישית, אחר כך יש לך קריאה שלישית במליאה. זאת אומרת, החוק מגיע שלוש פעמים למליאה, okay. ופעמיים... שלוש פעמים לוועדות, לוועדות שמטפלת בעניין. בתקופה הזאת אפשר היה לקיים דיון ושיח, וגם זה לא בוער. תעביר את החוק, ואחרי שאתם חוזרים בפגרה, תיכנסו. עכשיו תראה מה קורה אבל. הממשלה הזאת היא ממשלה אנטי-נשים. באמת. אני אומר את זה כי זה מחלחל, דרך אגב. איך אפשר כבר... מה, בגלל שאין הרבה אנשים אז הם אנטי-נשים? כי אני אגיד לך למה. תראה, החרדים... ש"ס ואגודת ישראל שהם חלק מהקואליציה, mm. לא סופרים את האנשים. הנשים צריכים להיות נכון. רק בבית. זה נכון. הם צריכים להיות מייצרות ילדים בבני ברק או בכל מקום, 11-12 ילדים, לא, תוכנית העבודה. אבל... לא, בסדר. בסדר, אני, בסדר, אני, מה? אני, אין לי לא צרה, אני, אנחנו רק משלמים כספת ילדים. עכשיו, עכשיו, העניין הוא, הדבר הנוסף, קח למשל את... <laughs> <laughs> את המפלגות ה... לכן, בבסיס כאילו, יש... עכשיו, אפשר ללכת הליכוד כליכוד. תראה ברשימה שלו כמה נשים היו מועמדות לכנסת. למה? שצגה, מה? נו, באמת. דרך אגב, צגה היא נהנתה מן ההפקר. אחת הסיבות שבאו ואמרו לו לביבי, תשמע, תוקפים אותך ברשימה, אין נשים... כן. Okay. ואם אתה רוצה לעשות שריון, בין השריונים, תכניס נשים. עכשיו, אם אני הייתי מועמד לליכוד, כמובן אף פעם מעולם לא יכול, okay. גם אם יצאו לי זהב, לא הייתי. <laughs> אבל אם <laughs> היו מועצים לעיין רדה, היו כנראה אומרים לו, לא, לא, לא היה לנו לא גבר, אנחנו מחפשים אישה. Okay. ולכן נהנצגה, נהנתה, מהיותה אישה. כאילו זה בא בטוב שגדי ואברהם לא יסתדר. נכון, זה בדיוק. זה בא מאוד בטוב, מה לא שאומרים. לא, גדי ואברהם שלא הסתדר, לא יכלו כי הם נכשלו. מי שנכשל לא יכול עוד פעם לקבל uh. שריון בגלל חוקת הליכוד. Uh, okay, הגב. ככה זה בין. גם דרקוני, כן. אתה יודע, כל החוקים המפלגתיים, זה דרקוני, חללם הם משנים על ימין ושמונה איך שהם רוצים. Okay. אם כן. היו רוצים לסדר את אברהם, את גדי, גם את גדי, את להביא אותם גם כן. ברשימה, אבל... אבל לא משנה מה שאני רוצה להגיד, הממשלה הזאת, איך שהיא כרגע נראית. אני על פניו, אני לא... אז okay, אוקיי, בוא, בוא נעזוב את זה, בוא נעזוב ענייני ממשלה, כן. ונתקדם לנושא העיקרי שלנו, הנושא מה קרה השבוע, הנושא החברתי הפוליטי שלנו. עד עכשיו הייתה לנו את הפתיחה כנראה הכי ארוכה לתוכנית, ואנחנו נעבור ל... אתה רואה שמה? כן. נבצר בארמון. Mm. זה בגלל החוק, החוק, זה החוק, זה ה... ה... החוק, ה... החוק שכן עבר אתמול, אתמול זה היה ביום כן. רביעי, סליחה. לא, אנחנו... אתמול לא בערב עבר. אתמול היה ביום רביעי, אנחנו, מוצא. גילוי כן. נאות, נכון. עוד נכון. פה אנחנו מצלמים יום חמישי, משודרים נכון. יום שישי. Okay. אבל זה עבר ביום רביעי בערב, חוק הנבצרות, נג... כאילו, ש... לא הבנתי כלום. בוא נסביר לצופים שלנו, לא או ל... למאזינים שלנו, okay. מה זה חוק הנבצרות. Okay. Okay. חוק הנבצרות בא... החוק אומר כזה דבר, עד, קודם כל ראש ממשלה אה, שיש לו כתב אישום יכול להיות ראש ממשלה, יכול להקים ממשלה גם כשיש לו שלוש כתבי אישום כנתניהו, כבנימין נתניהו עד שיש פסק דין חלוט מה, מה זה אומר פסק דין חלוט? בפסק דין הראשון יכול להיות שהבן אדם או מואשם או אה, לא אשם ואז יש ערעור הערעור שלו בעליון, אז לכן פסק דין חלוט הכוונה כשהערעור של ראש ממשלה שהואשם בפלילים, כשיש פסק דין חלוט באותו דקה הוא צריך לשים את המפתחות וללכת הביתה. אוקיי. Okay. אלא אם כן, יש סיטואציות מסוימות, ראש ממשלה לא יכול למלא את תפקידו ולכן הוא צריך לצאת לנבצרות. החוק עד היום בא ואומר, או הוא בעצמו יוצא לנבצרות או היועץ המשפטי מוציא אותו לנבצרות. <אח> הראיה לכך, כך כזה. שתי אירועים אני אתן לך, ונגיע לאירוע השלישי, שבגינו עכשיו הוא החוק אה, אה, חוקק. אריאל <אח> <אח> שרון כשהיה ראש ממשלה, נשכב בבית חולים. <אח> היועץ המשפטי לממשלה הכריז עליו כנבצר, כי הוא היה בתרדמת. <אח> כשהוא מכריז על נבצרות, אוטומטית הממשלה מתכנסת, בוחרת את מי שהיה ממלא מקומו. לצורך העניין, מי שהיה ממלא מקומו זה היה יהוד אולמרט. ככה אולמרט הגיע להיות ראש ממשלה. זו סיטואציה רפואית, נטו. הגיונית. רגיוני. הגיונית, היא נכונה. הסיטואציה השלישית היא שחיתות של אותו אדם שנכנס בגין נבצרות, אהוד אולמרט. אהוד אולמרט, כאשר החקירות... נגדו, הלכו והתגברו במשטרה, המון חקירות היו נגדו, היה ראש ממשלה, היה לו דרך אגב לחץ ציבורי אדיר להתפטר, והוא יצא לנבצרות. לבד. כשיצא לנבצרות, הממשלה שלו הייתה ממשלת מעבר, ובעצם הוא לא יכול למלא את תפקידו, ואז בעצם הלכנו לבחירות וקיבלנו בסופו של דבר את בנימין נתניהו. לכן, זה בעצם סיטואציה של נבצרות. עכשיו, מי יכול לצאת לנבצרות בעצם? על פי, אה, זה, על פי החוק הקיים, היועץ המשפטי יכול לא להגיד לראש הממשלה, נבצר ממך למלא את תפקידך, כשהוא מנמק את הנימוקים. הסמכות הייתה נתונה עד היום ליועץ המשפטי לממשלה. יוצא מכך, למשל, עכשיו, נגיע עכשיו לחשש של נתניהו, למה הוא העביר את החוק. הוא כרגע מתנהל נגדו שלוש הצעות, כתבי אישום חמורים ביותר. זה ש... לא כתב אישום עם שלוש סעיפים? לא, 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 לא. שלושה כתבי אישום נפרדים אחד עם השני, זה לא סעיפים בנפרד. <ש> כל <ש> תיק נפרד, בנפרד למעשה. ואז זה בעצם אחד התנאים שלו להמשיך להיות ראש ממשלה, שהוא בעצם יחתום על ניגוד עניינים. למשל, הוא לא יכול להתעסק בנושא של משטרה, בנושא של פרקליטות, בנושא בית המשפט, דברים שנוגעים לענייניו האישיים באופן ישיר. לא הוא ולא בני משפחתו יכולים להתעסק בזה, כדי לא, מה שנקרא, ליצור, מה שנקרא למראית עין, כדי שלא ישפיע על השופטים וכן הלאה וכן הלאה. לכן, אם אתה שם לב, באופן עקבי היועצת המשפטית לממשלה אומרת לו, אדוני, אתה לא יכול להתעסק בנושא החקיקה, אתה לא יכול לגעת בזה, אתה צריך, יש לך ניגוד עניינים שחתמת עליו. הוא חתם, דרך אגב, ניגוד עניינים. ואז הייתה סיטואציה מסוימת, ולא יודע אם זה נכון או לא נכון, היועצת המשפטית שקלה כי ביבי נתניהו, ראש הממשלה, התעסק, התחיל להתעסק, למרות חתימה שלו בניגוד עניינים, על דברים שמשנים את גורלה של מדינת ישראל. היה על זה דיון. אז מה עשו החבר'ה שלו? הלכו רצו לחוקק חוק שלמעשה ריש, מתן רישיון לנתניהו עכשיו באוטוסטרדה באופן ישיר לפעול כל מה שהוא יכול לעשות אה, מה שנקרא אה, להפחיד את השופטים או לתקן את כסף, לעשות כל דבר. למה? היועצת המשפטית עכשיו היא לא יכולה להוציא אותו לנבצרות. למה היא לא הוציאה אותו עד עכשיו? תראה, עד עכשיו הגבולות היו מאוד מטושטשים. זה לא היה דברים חד וחלק ולא ברור. הוא גם, אני לא חושב שהוא חלצה את הדברים שבהם יכולים להביא אותו לנבצרות. אבל היו מחשבות כאלה. לכן מה שהם עשו, ביבי קרא ליאיר, לבנר, לשרה, אמר לי, תראה, מה אני עושה? אולי היועצת המשפטית היא לא מאפשרת לי עכשיו להתעסק בענייני ה... אתה יודע, שופטים כאלה, מה אני עושה? אז אמרו לי, יאללה, תעביר את חוק הנבצרות, תוציא ממנה את הסמכות מהיועצת המשפטית לממשלה, תעביר את זה לממשלה שאתה עומד בראשם, הם יהיו השופטים שלך, והם, השרים, ישפטו אותך, וחברי הכנסת, שאתה בנית קואליציית קיר, שהם יגנו עליך. זה הסיפור. זאת אומרת, מחוקקים חוק למידותיו, ואתה יודע, לג'קט שלו, תופרים לו חוק כדי לבצר את מעמדו שהוא לא יצא מבלפור. תשמע, אתה, אני אומר לך, עוד מעט הוא חוק, חוק, אני שמעתי למשל אחד הדברים שרצו לעשות, להאריך את כהונת הכנסת בעוד שנה. הכנסת הנוכחית. שהבחירות לא יהיו ארבע שנים, יהיו חמש שנים. כמו באתיופיה. אז איפה אתיופיה, עזוב. מה שאני רוצה לבוא ולהגיד, אתה יודע, בדמוקרטיה... אבל בטיפה זה חמש שנים, לא? בדמוקרטיה, לא משנה, חמש, שש, מה שמה בכלל. שמע, גם שמה זה לא בדיוק דמוקרטיה. זה דמוקרטיה, דמוקרטיה בעלמה מה באפס. תקשיב, אם אנחנו רוצים להידמות למדינות אפריקה כמו אתיופיה, תאמין לכם שלנו. אנחנו מדרדרים טוב. ממש, באמת. ולכן, החוק הנבזרות הזה, זה חוק מושחת. זה חוק שכולו בא להגן על בנימין נתניהו, זה חוק שבא בעצם להוציא עין באמת למוח, לתדל, למוחים, וזה בא בעצם להוציא עין לייעוץ המשפטי, לכל שומרי הסף, ובא ואמר, אני בעל הבית, אני אראה לכם. אני, האמת היא, אני חושב שנתניהו כבן אדם, עד הקדנציה האחרונה ש... בחיבור שלו עם גנץ, היה נתניהו אחר לגמרי. ברגע שהוגש כתב אישום נגדו, מדינת ישראל נגד בנימין נתניהו, נתניהו החליט לבוא ולהגיד עכשיו, נתניהו נגד מדינת ישראל. ובכל מיני שיטות תחבולתיות, שימוש ציני בפוליטיקה, שימוש ציני במשאבים של המדינה, שימוש ציני בדמוקרטיה הישראלית, לעזאזל המדינה, שנפשי תמית עם פלישתים. זאת אומרת, כל אדם נורמלי... נפשי תמות עם פלישתי. נמש, נפשי תמות עם פלישתי. אני חושב, נתניהו לא, לא זקוק לחוק הזה. וואלה, זה חתיכת... אה, אה, אהבתי, אהבתי את הקישור הזה בין שני הסיפורים. שמשון הגיבור ו... נכון. זאת אומרת, אנחנו, באמת, אתה מקלף כל חקיקה, וזה מצטרף לחקיקה של התרומות שהוא מוכן לקבל. אתה יודע שבן דוד שלו נתן לו איקס כסף, אני לא רוצה להגיד את הסכומים. והמתנה הזאת הייתה מתנה אסורה. לכאורה. לא, לא לכאורה, אמיתי. גם, גם, לא זה, אמית. גם, גם זה היה בבית המשפט הרגיל, גם היועץ המשפטי. אבל זה עדיין בל... לא הוכרע. לא... לא, לא, אוכרה. לא הוכרע. לא הוא צריך להחזיר את הכסף. הוחלט. מתי? הוחלט, מזמן. שהוא צריך להחזיר את הכסף? בוודאי, הוא צריך להחזיר לבן דוד שלו את הכסף. כאילו בן דוד שלו נתן לו מתנה, כן. הוא צריך להחזיר לו את הכסף? נכון, הוא צריך להחזיר לבן דוד שלו, כי אה, הוא ראש אוקיי. ממשלה, הוא לא יכול... יש חוק המתנות. אני הייתי סגן יושב ראש הכנסת, הייתי הולך לאיזה כל מיני טקסים, היו נותנים לי עט. את. אתה יודע שאני הייתי חייב להצחיר לכנסת שקיבלתי מתנות. ואז יש לך פורמט, אתה ממלא טופס, אם המתנה הזאת יכולה להיות מתנה, או שכל מתנה שאתה נותן, אתה נותן את זה, מה שנקרא, יש למדינה. יש מקום שבו מחסנים את המתנות שכל איש ציבור מקבל. ולכן על כמה וכמה כשמדובר בכסף, זה דבר מושחת. זאת אומרת, אם הוא קיבל כסף מהבן דוד שלו, בן דוד שלו יבוא ויגיד לו מחר תשמע, ישלח את ה... תשמע, יש לי מכרז, אני אבקש שתתאים ממני. הוא יכול להגיד לו לא? הוא לא יכול להגיד לו לא. אבל זה, זה לא קורה היום גם זה... ככה? גם... זה, זה, זה לא קורה, למנ... השחיתות הזאת לא קורית היום גם ככה? תראה... השאלה אם זה כשאתה רואה, אתה שומע ואתה, תראה. רואה. אתה יודע, רוב האנשים מדברים כאילו חיינו באוטופיה והכל היה פה סבבה וביבי בא והרס הכל. תשמע, לא. בגלל, עם כל, עם כל הכבוד שיש לי למפגינים ובאמת, שאני רואה את זה כבר שבוע אחרי שבוע באמת כבר נהיה לי כבוד לאנשים האלה גם אם לאו דווקא אני מסכים עם כל מה שהם אומרים, כן? אבל יש דבר אחד שאי אפשר לקחת, אה, להוציא מהמשוואה. נחישות שלהם. לא, אי אפשר להוציא מהמשוואה שיש אנשים שיושבים בבית והם נגד ההפגנות האלה כי הם אכלו אותה על ידי אותם אנשים. כן. אתה מבין? אז להגיד, נתניהו עושה, והוא יעשה, אבל גם ככה זה קורה היום. אתה מבין? בגלל זה האנשים האלה שיושבים בבית אומרים היום, וואלה, לא אכפת לי, מה יש לי להפסיד? בוא נראה, אולי יקרה משהו חדש לטובתי. כי גם ככה אותי דופקים. אתה מבין מה אני מנסה להגיד? לא, אני מבין, אבל תראה, יש הבדל גדול. כשאתה יודע, השחיתות גלויה. כשאתה יודע שכל מה שראש הממשלה עושה, זה דבר ידוע ומוכר ומפורסם, עוקבים yeah. אחריו, לפעמים אפילו יותר מדי. ברגע שאתה יודע שהוא עבר על חוק המתנות, עובדה היא, לא כנסו אותו. Yeah. לא אמרו לו שקיבלת. Yeah. הוא דיווח שהוא קיבל mm -hmm. מתנה. הוא עשה נכון. Yeah. אמרו לו רק, אדוני, מה שקיבלת זה לא נכון, תחזיר את זה לבעליו. Yeah. לא אמרו לו שהכסף mm -hmm. של הבן דוד שלך יחולט, יהיה לך קופת הציבור. לא אמרו לו. אדוני, תחזיר את הכסף למי שנתן לך, היו לו כוונות טובות, יש פה, הגבולות הן מטושטשות. אני חושב שזה נכון. אתה יודע שבדיוק הזכרנו את אתיופיה, מדינה שבה השחיתות היא, היא הופכת להיות אורח חיים, היא מדינה שמתמוטטת והיא לא קיימת, היא לא שוויונית בין, בין כולם. כמה שיותר צריך, כמה שיותר צריך, שהשחיתות תמיד יש שחיתות. אבל לפחות שתהיה בעצימות נמוכה ולא mm -hmm. גלויה. כן. ולכן, מה שנתניהו אה, עשה עכשיו, חוק המתנות, עבר. אני הבנתי שיש חוק, חוק צרפתי בדרך. Mm -hmm. החוק הצרפתי בא ואומר, לעצור את המשפט של נתניהו. חוק הצרפתי? חוק הצרפתי, כן. למה צרפתי? כי בצרפת, אם נשיא עשה אווירה, mm -hmm. זאת אומרת, מחכים שהוא יסיים את הכהונה שלו, ורק אחר כך המשפט שלו נמשך. רוצים להעביר את החוק הצרפתי, זאת אומרת, רוצים לעצור את המשפט של בנימין נתניהו, שנתניהו, כל עוד שהוא ראש ממשלה, התיק יכול אה, לעלות אבק בבית המשפט בירושלים. עכשיו תשמע, אני כבר לא אומר שום דבר לא יהיה במש... בממשלה הזאת, בכנסת הזאת. הכל יכול לקרות. הכל יכול לקרות. אתה יודע למה אני אומר את זה? כשאני באתי, כשאני הייתי בכנסת, היה... יריב לוין ואני נכנסנו באותה כנסת. אוקיי. Okay. ב-2008. ויריב לוין, כשהיה מגיע לוועדת חוקה, חוק ומשפט, היה בא ואומר, תראו, יגיע יום, אנחנו נמנה את השופטים, אנחנו נביא את השופטים לשמוע, אנחנו אה, אה, נפרק את הוועדה לבחירת שופטים. כשהוא היה אומר את זה בכנסת, בתור טירון, כאילו. לא חשבת, מה, תגיד, הבן אדם הזה שיכור, שאתה, זה הכוס <laughs> אר. עושה את רק הבוקר, מה קרה לו? כל מי שישב בדיון היה מתייחס אליו כאל אדם הזוי, מחשבה הזויה, ועכשיו הפך להיות כמעט ראש ממשלה יריב לוין. תורתו האידיאולוגית היום היא מיושמת בהשראתו, בהסכמתו, בדחיפה של בנימין נתניהו, בן גביר העבריין וסמוטריץ' היושב בכלא, או שדרעי עם פעמיים עם כתב אישום ואפילו ש... לשבת בכלא וקבוצת ו... ו... חרדים משתמטת מהצבא. עזוב, זה השלטון. לכן אני אומר לך, אה, אה, חוק הנבצרות זה חוק ש... שבא על הקיר לבוא ולהגיד אנחנו בעלי הבית. בין היתר. יש לזה איזושהי, רוצים להציג איזו תודעה ציבורית, לבוא ולהגיד ניצחנו אתכם. ניצחנו, ביבי הלך חמש פעמים, ארבע פעמים לבחירות, לא הצליח, בפעם החמישית הצליח לו, הנה אנחנו נראה לכם עכשיו. זה בדיוק חוק הנבצרות. לכן, וגם זה בא סוג של נקמה לייעוץ המשפטי לממשלה, למוסד הייעוץ המשפטי לממשלה שהגיש okay. כתב אישום נגד ראש הממשלה. אוקיי, okay, אז אנחנו, בזה אנחנו נסיים את החלק של נבצר בארון, אה, בארון עלק, בארמון. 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 Uh, עכשיו אנחנו נשמע שיר של uh, אדון קניה uh, ווסט, שגם לו כנראה יש ארמון וכנראה הוא מתבצר בו כרגע, לא yeah. שומעים ממנו. Yeah. ויש לו שיר uh, מאוד uh, עוצמתי, שקוראים לו פאוור. Mm. שמעת את השיר הזה? לא. פאוור? לא. אז יאללה, בוא נשמע. Remember, בוא נשמע. בוא נשמע פעם ראשונה. No. יאללה. פאוור. עזרנו, שמעת את המשפט ה... המשפט הכי חזק מהשיר? כן okay. no, no one man can have all this power. Uh -huh. בן אדם אחד לא יכול לקבל את הכל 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 הכל. כל הכוח הזה, כל כן. הכוח הזה. אבל uh, ביבי מיום ליום uh, מתחזק, ואנחנו נעבור uh, לנושא... מתחזק למה? איך הוא מתחזק? הוא מתחזק? מתחזק עם עצמו, אתה 아, יודע, את בממשלה. מתבצר עם עצמו אתה מתקבל. מתבצר. Yeah. מתחזק. מתבצר, מתבצר, כן, מתבצר. כן, כן. אנחנו נעבור לנושא התרבותי שלנו, כמו כל תוכנית, אנחנו מגיעים לחלק התרבותי, ובאמת, הנושא הפעם, כתבתי לאן נגיע. עכשיו, אחרי שבוע שעבר, אה, שקרו כל מיני פעולות, אה, בוא נגיד, אה, שעברו קצת את הגבול, קצת לא נעים, כמו כל מיני... הבנתי שמישהי הייתה בבני ברק והתפשטה שם באמצע ההפגנה ועשתה להם אה, פרובוקציות. הבנתי שמפגינים אה, קיבלו תרסיס פלפל מאנשים שנתקעו בפקק. והיו עוד כל מיני מקרים לא נעימים וזה לאט לאט כבר מתחיל להתבעבע מלחמת אחים שעומדת לקרות. אני גם רואה באולפני חדשות, שמע, שבוע שעבר, אתה יודע, לפעמים אני משווה את התוכנית שלך ושל גבי, מה זה משווה? כאילו אני אומר, הקונספט של התוכנית בא מכזה לונדונד קירשנבאום, ינון מגל ובן כספית, אבל גם האלמנט של אופירה וברקוביץ'. למה אופירה וברקוביץ', שלא תיעלב לי? לא בגלל התוכן, אלא אופירה וברקו, הם יודעים איך ליצור ויכוח מכלום. הם יודעים איך לגרום לך לשבת, להגיד מה, כאילו להתווכח עם הטלוויזיה. וזה גם איזשהו מקום, תוכנית שלכם מגיעה לזה. ושבוע שעבר ראיתי, אחרי הרבה זמן שלא ראיתי, אופירה וברקו. ותקשיב... הם כאילו בלי שום פילטר, הם, הם כאילו, עזוב את זה שאופירה מתנהגת כאילו העולם חרב, העולם קרס, העולם נגמר, זהו, כאילו עוד שנייה כאילו מתמוטטת בשידור, כאילו כל הקול שלה, כאילו הוא חנוק. וברקו היה לו את הקטע של עמד דקת דומייה לזכר מדינת ישראל, אם ראית את הקטע הזה, וכל שבוע שבאים לצורך העניין אנשים מהצד השני שלא של ההפגנות, אז הוא לא נותן להם לדבר בכלל, גם אם הם מאוד מנומסים והם באים בטוב. עכשיו, שאלה שלי, גם אני רואה אותו דבר בערוץ 14, וזה גם דיברנו על זה שבוע שעבר עם גבי, דיברתי איתו על כל הקטע הזה של ערוצי תעמולה, אוקיי? עכשיו אנחנו הגענו להסכם שבשתי הצדדים יש ערוצי תעמולה, ערוץ 12 לצד הזה וערוץ 14 לצד הזה, אבל גבי אמר... שכאילו ערוץ 14 נוסד עקב ערוץ 12, כאילו הם התחילו, אנחנו החזרנו. עכשיו, יש הרבה שיח בזמן האחרון, נורא ילדותי, נורא נורא ילדותי, ובתור אזרח צעיר, מתחת לגיל 30, אני בן 27, אני, ודיברנו על זה פעם שעברה שהיית פה, אם אתה זוכר, שאני נולדתי מתי שביבי נהיה ראש ממשלה פעם ראשונה. זאת אומרת, 13-15 שנה מהחיים שלי, שזה יותר מחצי מהחיים שלי, אדון נתניהו הוא הראש ממשלה שלי זה לא אומר שאני רואה אותו בתור מלך זה לא אומר שהוא השליט היחידי שלי להפך הרבה צעירים גם שהתארחו פה שאירחתי בתוכנית שלי הם אמרו אנחנו לא בעד ביבי שימשיך ביבי זהו מספיק כאילו לך הביתה כאילו עם כל הכבוד יש המון כבוד אבל לך הביתה זהו סיימת עכשיו אנחנו רוצים להסתכל על אנשים בוגרים יותר מאיתנו שעברו דבר או שניים, ולקבל איזשהו... קצת להירגע, לקבל השראה, לקבל איזושהי הבנה מסוימת. ורוב השיח שאנחנו שומעים הוא מאוד מאוד ילדותי. ואני זוכר, מה זה זוכר? זה קרה אתמול או שלשום? אני ואתה דיברנו על העניין הזה שאפילו פה בערוץ, בחדשות, אתם כאילו אין, אין בדיוק... אין, אין משוואה. זאת אומרת, יכול להיות שיום אחד יהיה נורא ימני, יום אחרי נורא שמאלני, מה זאת אומרת שמאלני, מה זה אומר ימני? זה אומר לצורך העניין דוקטור אברהם, פנטאון סיום, אה, לא פנטאון סיום, אה, כן פנטאון סיום, <דוקטור>, פנטא, אה, לא דוקטור אבל פנטאון סיום, אה, ולצורך העניין מהצד השני זה אתה, איציק אה, דסה, אה, אבי ביטאו, אתה מבין? ואני בלי לדעת יותר מדי אמרית, רואה שאתם מתווכחים פיצוצים כאילו, יש שם פיצוצים, כאילו, כי, כי זה מרגיש שאתם לא מקשיבים אחד לשני וזה גם נראה במיינסטרים. עכשיו, אני רוצה להבין, כצעירים, שהצעירים שרואים אתכם, אתם לא חושבים שהם אלה, הם אלה עם הדם החם. הם אלה שאין להם באמת מושג מה קורה ואיך להתנהל. אתה לא חושב שזה, כל מה שקורה בחדשות, בטלוויזיה, יכול להוביל למלחמת אחים? תראה. יותר אפילו מהכנסת. כן, תראה, בוא נגיד ככה, אני חושב, כל אחד מגיע באיזושהי פוזיציה מסוימת, איזושהי הבנה, הבנה מאוד יסודית על, על מה שקורה בחברה הישראלנית. כל אחד מאיתנו, הרי אנחנו לא נהיה לעולם ועד, אנחנו מתי שנמות, והדורות הבאים שלנו יהיו במדינה חופשית, דמוקרטית, ראויה, שיש בה ערבות הדדית, ולא מנצל ומנוצל. Uh, ולא אחד uh, uh, מגזע עליון, אחד מגזע התחתית ואני אמשול בך ואתה תשרת אותי, אני אשרת אותך. אין כזה דבר. Mm -hmm. מדינת ישראל אחרי 75 שנה, אני חושב, הגיע לאיזה משבר של גיל התבגרות. <laughs> uh, הגיע לאיזה גיל התבגרות. Uh, היו תקופות שבאים ואמרו, סולידריות, המדינה שלנו, מוקפים באויבים. הכלכלה שלנו תיפגע והתיירים לא יגיעו, יאללה בוא שלא... בוא נגיד ככה, בוא לא נשחט את פרות הקדושות. בעיקר ננסה, אתה יודע, לשמור בבטן שלנו, בדרך כלל אתיופים אוהבים לשמור דברים בבטן. כן. ונהיה כזה, אבל כלפי החוץ נהיה מאוחדים, אבל כשהבטן מבעבעת, היא רותחת מבפנים. Okay. על כל עניין ועניין. ואני חושב שזה אחרי גיל התבגרות מדינת ישראל, הגיעה לגיל שבו אה, המסכות אה, על הפנים נקרעים, ובאים ואומרים, איפה? עכשיו, דווקא מי שהתחיל אה, את הסיפור, במלוא עוזו, בכוחו, דווקא ממי שמנצל את המדינה. לא מי שמנוצל, מי, ש... מי ש... מנוצל ש... על ידי המדינה. מ... מי שמנוצל, לא לא, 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 לא. מי שמנצל. מי שמנצלים את המדינה... מי שמנצלים את המדינה, כשמנצלים את המדינה בדרך כלל יש פראיירים שמשלמים, בסדר? כן. זאת אומרת, ו, ומי שעולים לשלטון, mm -hmm. ו, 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 ואותם אנשים, בדרך אגב הם באים מפוזיציה של אכלו לי, שתו לי ודפקו אותנו ואנחנו רוצים עכשיו שלטון לפי מידותינו. ואני קודם כמו שאמרתי בפעם הקודמת גם, בדיון הקודם, הימין וסו קולד, so ואלה שנפגעו בשלטון המפאיניקי עד 1977, ואיך הם שולטים מ-77' עד היום, בסדר? כן. Okay. אתם המנ... לא, הייתה גיחה קטנה, אבל... הגיחה okay. קטנה היא לא משמעותית, אבל לא משנה, אבל... לא משמעותית? זה לא, לא מתי שאהרון ברק עשה את כל השינויים? לא, זה <ש> כבר <ש> עניין שבה המדינה בעצמה לא מצליחה לחוקק חוקים, היא לא מחוקקת חוקה. זה שאין חוקה, צריך שיהיה סוג של חוקים שיש בהם עליונות. אבל אתה לא מחוקק חוק עליונות, חוק הנבצרות במסגרת חוק יסוד, כדי לבצר את מעמדו של ראש ממשלה. זה לא בא לשרת את כל הציבור, זה בא לשרת נטו את בנימין נתניהו, את יאיר, ואת שרה, ואת... אז, למה כולם, אז למה כולם מהצד הזה מגנים עליו כל כך? כי, כי בסופו של דבר זה פוליטיקה. עכשיו, חלק גדול מהשרים הם דחליל בכלל. אנשים שאין להם דעה, אנשים שבכלל, יסמנים, שהם עושים מה שהם, מה שאומרים להם לעשות. ורכיבי המפלגה שמרכיבים את הממשלה, מבחינתם, בנימין נתניהו רק באמצעותו יכולים להיות שרים. הם יכולים רק באמצעותו אולי לכופף את האידיאולוגיה שלהם. על הרוב הגדול. למשל, מתנחלים רוצים שמדינת ישראל תמשיך להיות בבוס הסכסוכי, ערבי-ישראלי. אם אתה מסתכל, מה שבן גביר עושה, סמוטריץ' עושה ביחס לזה ערבים ישראלים, אנחנו על סף פיצוץ. ואם אתה מסתכל, המערכת היחסים בינינו לבין ארה״ב היא כבר, אתה יודע, לא היה ולא קרה מעולם. במדינת ישראל, שגריר ישראל בוושינגטון נקרא לנזיפה בבית, ב אתה יודע, במשרד החוץ. עכשיו, אני בסטייט דיפרטימנט. ואם אתה מסתכל מה שקורה מסביבנו, למשל איחוד האמירויות וסעודים, חשבנו שאנחנו מתקרבים, מה שמוצאים בימים האחרונים, כל זה פרי עבודתו של סמוטריץ' שרצה למחוק את חווארה. אבל לכן, אם אתה מסתכל את כל החבילה הזאת של חבילת ממשלת ישראל, בן גביר וסמוטריץ' רוצים פיצוץ עולמי מול הערבים והחרדים רוצים שתהיה לנו פה מדינת ההלכה, חוק החמץ, חוק, אתה יודע, רוצים לחוקק לחוק את חוק מה שנקרא פסקת ההתגברות עכשיו, עכשיו אה, אה, גפני אה, אה, יזם חקיקה נגד הנוצרים במדינת ישראל הניח הצעת חוק הדברים האלה מביא נגד עוד... הנוצרים? נגד הנוצרים. יש חקיקה אומר? שהניח אותה אתמול, שבא ואומר, הנוצרים לא יכולים לעשות פעילות נוצרית במדינת ישראל. לעשות פעילות נוצריות. כשאתה קהל, אתה יהודי, כאילו כשאתה בא ואומר לו, אתה אל תחלק ברושורים לקהל היהודי וכן הלאה, זה בדיוק אותו דבר. עכשיו... אבל אני... מה, בירושלים יש לך חלקים שלמים של נוצרים? לא מצאת? משנה, אבל אני רק אומר לך, מה הוא הניח את הצעת החוק? כמו שרצו, יש הצעת חוק שיושבת על השולחן עכשיו, שמי שלא מתלבש צנוע, לא יכול לבוא להתפלל בכותל, או שיקבל קנס של אריה דרעי. תשמע, אני אומר לך... Uh, אני אומר לך, אתה את יודע, דווקא את ההצעות חוק שהן בשוליים, so called, ואני מביא אותן, דווקא לא מדבר איתך על החוקים המרכזיים של בית המשפט, החלטת בית המשפט, של המשטרה, של, ה, אה, אה, של חוקים נוספים וכן הלאה. אני אומר, כשאני מסתכל על הצעות החוק אה, אה, שמביאים אותן, הם מצליחים, מצליחים, אני אומר, להרגיז הרבה מאוד אנשים שזה אי פעם במדינת ישראל לא היו יוצאים להפגין. לא, זה לא היה תורתם, זה לא, יש כאלה שבאמת אוהבים להפגין, אני למשל אוהב להפגין למה אוהב גפגין? אילו לא היינו מפגינים יוצאי אתיופיה, הילדים שלנו היום לא היו מתחתנים וכן הלאה, אפילו לא הצלחנו. עדיין, שמת לב מה קרה עכשיו בנתיבות, עם הבנות האלה שעשו להם, ועם את הצ'ט הגזעני, בסופו של דבר, מה המשרד החוני שלך? הקשקשן הזה קוראים לו קיש. קיש הקשקשן המקשקש, שר הקשקשן, הוא בא ואמר, נזף אותם ושלח אותם הביתה. אמר, טוב, אנחנו נדון בעניינם בספטמבר. מה למה הוא עשה? הוא קנה טיימינג, זמן, כדי להרדים. לא יקרה להם שום דבר לשמונה המורות האלה. אנחנו, אנחנו חיים בג'יפת הגזענות, ובשביל יחסי ציפור, קיש יבוא ויגיד, אנחנו, נ, אנחנו נברר את העובדות. זה קישקושים, זאת אומרת, זה כיסוי גזעני להמשך הגזענות. מה אני רוצה לבוא ולהגיד? ולכן אני לא, לא, תכף נדבר אולי על או יוצאי את אתיופיה, למה זה חשוב שאנחנו נצא להפגין או נתמוך בהפגנה. כן, זה להבגין. אחר, כך, אחר כך, כך. מה שאני רוצה לבוא ולהגיד, אני חושב, אני באמת חושב, אני מצטט את מה שנשיא מדינת ישראל אמר, אני מכיר את בוז'י הרצוג אישית, אני, הוא חבר טוב שלי, באמת, והוא בא ואומר, רבותיי, מלחמת אחים היא בפתח, זה לא נכון, זה לא, זה לא רחוק. אני חושב מדינת ישראל בכיוון של היפרדות של יהודה וישראל. זאת אומרת, יהיו כאלה שיתגלו במדינת אבל ההלכה. אבל לפי מה שזה נשמע, זה מה שהם רוצים. <coughs> זה מה שהם רוצים, כן. מדינת יהודה... לא הדתיים רוצים. לא, מדיד... לא הדתיים לא רוצים, הדתיים רוצים להמשיך למצוץ את אלה שמייצרים. Okay. הם רוצים להמשיך לקבל את הכסף שלהם. הם עוד. רוצים ל... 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 ליהנות מהטכנולוגיה, מהטלפונים, מהמצאות, מהקדמה, מהאוניברסיטאות. אבל מבחינתם אפס לתת לחברה הישראלית. מה הם ערבים? רגע. ערבים הם כרגע, הם כאילו מן האו"ם. ואני אומר לך... למה, הם, הם לא, לא מקבלים הקלות, הם לא מקבלים הם מקלות, מקלות, הם לא הם לא, דברים? לא, לא, לא. أو, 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 לא, אני מדבר أو. על המחאה הזאת כרגע. אבל אני אומר לך, מי שבסופו של דבר הראשון להיפגע זה הערבים. איך אבל, איך? אני, אני אגיד לך, לך למה בית המשפט העליון בא תמיד להגן עליהם במסגרת... אז למה ש... הם לא יוצאים ש... לחובות? במסגרת זאת? שהיא אותה מדינת ישראל מדינה יהודית דמוקרטית. אוקיי. ותמיד כשהם... מנסים לקדם את העניין היהודי שפוגע בערבים, הולכים לבית המשפט העליון לבקש הגנה, בית המשפט תמיד נותן להם הגנה באיזון הנכון. אני יכול לתת לך פסק דין קעדאן וכאלה, יישובים, הקמת קרקעות, אדמות, יכולתי לתת לך הרצאות פה, כן. גם למאזינים שלנו, אבל אני לא להיכנס לזה. ולכן... חלוקת המשאבים בין ערבים ליהודים היא מות, מותה לטובת יהודים. תמיד כשיש כזה דבר הולכים, מנתחים וכן הלאה, מקבלים תשובות. יחד עם זאת, עדיין ערבים מרגישים בית המשפט העליון הוא לא מספיק אקטיבי, אפילו הוא פוגע בהם, למשל להרוס בתים של אה, מחבלים או בני משפחותיהם. Mm -hmm. מבחינתם למשל, אתם רוצים לפגוע במחבל, תיקחו, תעשו מה שאתם רוצים. למה אתם נוגעים בסביבה הקרובה של המשפחה? למה הכיבוש ממשיך להיות קיים ביהודה ושומרון? למה אתם לוקחים לנו קרקעות? למה אתם לא מאפשרים לנו לבנות יישובים ערביים בגליל? אתה יודע שמאז את קום המדינה לא קמה מיישוב ערבי אחד בגליל? אתה יודע את זה? היישובים הערביים היחידים שקמו במדינת ישראל, של בדואים, זה רהט ועוד יישוב, שלום סגר ומשהו כזה. דרוזים? לדרוזים בכלל אין עיר, איזה עיר יש? תמיד הרכיבו להם רק את הכפרים. כפר? כפרים שלהם בלבד. שעשו להם את הכפר, כנראה את הכפר המוניציון הסביבה. מה שאני רוצה לבוא ולהגיד, למשל, אצלנו בנו את קציר, חריש, מודיעין. אתה רוצה שאני אתן לך ערים חדשות? האמת שגם עכשיו שמעתי מאימא שלי שגם בונים יישוב אתיופי. טוב. יישוב בדרום, כן. זה משהו כזה. תראה, מה שאני רוצה להגיד... Okay. לשאלה שלך, אני כאיש ציבור לשעבר, כאקטיביסט היום, כמי שחי במדינת ישראל, אוהב את המדינה, כדמוקרט, כמשפטן, אני מוטרד ומודאג. אני חושב שהצונאמי החקיקתי הזה שנמצא מביא אותנו בסופו של דבר להתנגשות חזיתית בית, בין בית המשפט העליון. אני, יש לי יסוד סביר להניח, החוק הראשון שיפסל בימים הקרובים זה יהיה חוק הנבצרות, כי הוא... איך ייפסל? כי הוא חוק פרסונלי? פרצונלי. על ידי מי הוא ייפסל? על, על ידי הממשלה? בג"ץ, אההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה פוסלים אותם בבג"ץ, יריב לוין יבוא ויגיד, אני לא מקיים את פסק הדין של בית המשפט העליון. באותו יום, באותה שעה, יהיו במדינת ישראל מיליוני אזרחים שיפסיקו לשלם מיסים ואילו לא ילכו לצבא. זה אומר מה? מהצד של יריב לוין. לא. יריב לוין יכריז, אנחנו לא, לא, לא נמשיך, נכנס את ועדת הוועדה לבחירת שופטים, למרות פסק עליכם. הדין. אני מצפצף עליכם. לבט... אני מצפצף על בג"ץ. על בג"ץ, זאת אומרת... מדינה שלא מקיימת פסק דין של בית משפט עליון, את הבית משפט שלה, היא מדינה גמורה. היא מדינה זו... מש... תשמע, את... כל מדינה. מה שאתה אומר לי, אנחנו בדרך להיות סוג של רומניה, הונגריה... נכון. לכן אני בא ואומר, אין ספק שלבית המשפט העליון... איזה זול יהיה פה אבל? <laughs> <laughs> זו, <laughs> לא, לא, <laughs> אין ספק, <laughs> לבית <laughs> המשפט העליון אין <laughs> ברירה אלא לפסול את החוקים האלה. אחרת אין לו זכות קיום כבית משפט הוגן. אמיתי, רציני, מעמיק, מוסד שמכבד את עצמו. מה שהם רוצים לעשות עכשיו, אם היו שלוש רשויות, סו-קולד, so רשות השופטת, רשות המבצעת ורשות המחוקקת, בהיעדר חוקה, רשות המבצעת, רשות המחוקקת, חד חד הרי מעולם ממשלה לא מעבירה הצעות חוק שהן לא מתאימות לה בכנסת. חברי הכנסת הם דחלילים. בכלל לא עושים שום דבר, אומרים אמן כדי להיבחר פעם הבאה, זה דרך אגב זה סימפטומים של דיקטטורות. ולכן הפוליטיקה הישראלית התדרדרה מהעצמאות של חברי כנסת כמחוקקים ליסמנים. דרך אגב בעניין הזה לא רק הליכוד אשם, גם חברי הכנסת של יאיר לפיד כשהוא היה יאיר לפיד, שהם בגלל שאין מוסדות בחירה וכן הלאה, זה אותו דבר החרדים, זה אותו דבר דרעי, זה אותו דבר בני גנץ. כל המפלגות האלה שהן לא דמוקרטיות, והם בעצם מייצרים את היס וחברי הכנסת הופכים להיות כלי עזר לראש ממשלה או לראש מפלגה, ואין להם עצמאות דת... עצמאית, עצמאות מחשבתית. לכן זה מסוכן, לכן התדרדרנו, לכן יש פטריות איש, של השאלה מפלגות. השאלה שלי, השאלה כן. שלי... איך זה יקרה? איך המלחמה הזאת תקרה? מה, המלחמה הפיזית עכשיו יצאו לרחובות וילכו מכות? לא, לא, זה לא חייב להיות. קודם כל זה יכול להיות, אבל זה לא הולך להיות עכשיו בנשק שאנשים הולכים לירות. זה לא הולך להיות. עצם העובדה עכשיו, בואו נדבר על זה שזה... שלוש מאות טייסים באים ואומרים, אנחנו לא טסים. או מחר בבוקר... כבר אמרו אבל... רגע, רגע, מחר בבוקר יבואו ויגידו, אנחנו לא... לא... לא מתייצבים במילואים. אמרו את זה כבר. בסדר, אמרו. זאת אומרת, השבוע הקש... עשו, הקשרות, עשו המסיבת עיתונאים. הכשרות הצבא, כשרות הצבא, כן. הטרנינג והאימונים mm -hmm. נפסקים. ובא אזרח בא ואומר, אדוני, אני לא משלם לך מיסים. אני, כדי לשלם לך מיסים, אני צריך להיכנס לחשבון בנק שלי, למלא טופס, להעביר את זה למשרד האוצר, נכון? Mm -hmm. אני אומר... אתה יודע מה ל... יעשו איתם? ישימו אותם בכלא. ח... ח... הם יכולים לעשות 500 אלף אנשים בכלא? אין כזה דבר, אה... זה כבר מרד. אין 500 אלף אנשים שהם uh, יסרבו יש... למילואים. לא, אבל יש 500 אלף אנשים שיסרבו לשלם מיסים. בוא נראה. לא. תראה, זה מאוד מסוכן. מה אני מה אני רוצה להגיד? אתה יודע, לא ישלמו אבל 500. אבל למה, למה אתה נותן לאזרחים לה, לשלוט בך? לא הבנתי. כי ברגע שהשלטון מסרב, השלטון הוא עבריין, למה שהאזרח לא יהיה עבריין? השלטון, הוא צריך להיות הראשון. לקיים פסק דין של בית משפט העליון ולהיות כפוף לחוק אם, החוק... אם הממשלה היא עבריינית למה שהאזרח לא יהיה עבריין? אבל זה בדיוק מה שאני אומר זה כמו שעכשיו אני אגיד אני מעשן סיגריות כי אבא שלי מעשן סיגריות זה לא תשובה אתה שזה נה... תשובה תקשיב רגע אני לא רגע, אני... אני חושב אני לא שאתה לא צודק אני לא בן אדם לפני עצמי? לא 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 אתה, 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 אתה בן אדם לפני עצמך לכן רשות שלטונית שהיא עבריינית, שמנוהלת על ידי חברי כנסת עבריינים, היא לא יכולה לחוק, לחוקק לי חוקים, היא לא יכולה לעשות עליי מרות, היא לא יכולה לשלוט בי, היא לא יכולה, לא יכולה להנהיג אותי. אבל אם בחו בהם באופן חוקי, לכן קודם כל, לפני האזרחים, בראש בראשונה מי שצריך לקקם את חוקיה של מדינת ישראל כמו שנשבעו, זה ראש הממשלה ושריה וחברי הכנסת וראש הערים וכולי וכולי וכולי. אם הם לא יצייתו לפסק דין של בית המשפט העליון, שזהו בעצם חלק מהותי בקיומה של מדינת ישראל כמדינה דמוקרטית, ורוצים לכופף שבית המשפט העליון או בית המשפט, כל בית משפט יהיה כפוף לממשלה שתהיה יסמן מן של השלטון, זאת אומרת, זה הממשלה או השלטון יגיד לשופט, ירים טלפון, להגיד לו, לא תשמע, ראיתי את תומר לגסה עובר ברמזור אדום ب... בצומת איילון, בצומת השלון בסדר? אתה, אל תתן לו קנס, תעשה לי טובה, שחרר אותו. אותו. ש... ש... שר או מכורה מתקשר ואומר את זה לשופט, ואם לא, אני לא מקדם אותך. עכשיו, אותו עוד יכול להיות אותו דבר, אני זה נתתי... זה לא, לא קרה עד עכשיו? דברים קרנים. רגע, כרה. אני... אוי, תראה, אני חושב שזה לא קרה. אני חושב אם קרה, רק קרה בסתר. אם קרה זה אסון ולכן מה שאני רוצה להבין אבל אבל זה לא יהיה עכשיו ב, אתה יודע מה היה היום בסתר מתחת לשוןך עכשיו יהיה בפרסיה ראש, תתאר לעצמך כמו מה שקורה באתיופיה ראש ממשלת אתיופיה מרים טלפון להרכב שופטים אומר להם תשחררו את אדוני פלוני אלמוני מה שעצרתם אותו לא זה מטורף זה מטורף. זה יגיע גם למדינת אבל, ישראל. אבל, עכשיו, גם, רגע. אבל גם חבורה של שופטים שהם, חושב, שהם אותו, מאותו מקום, שהם חושבים אותו דבר, שזה לא קבוצה גדולה, זה רגע. 15 עשרה. רגע, לכן, רגע, שמה. לכן, אני, אני רוצה לבוא אליך... גם, גם זה לא כזה אני אהיה הפוך על אני רוצה זה. לבוא אליך הפוך על הפוך. אני חושב, צריך לייצר קריטריון, איך בוחרים נשיא. נשיא? לא. שופט נציב בית המשפט העליון, מי המועמדים. Hmm. צריך להתעסק בקריטריון, בכשרות, ביכולות של המועמדים, ולא בוועדה שהיא בוחרת. אתה יכול לבוא ולהגיד, תראו, במדינת ישראל, אני רוצה עכשיו 20, 30, 40 אחוז, אה, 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 לפי האוכלוסייה, הספרדים. אבל ספרדי שמסוגל אבל, ספרדי שלמד, שיכול להיות בדיוק שווה שופט ב, ב, כמו שצריך, בלי לבחון את עמדותיו האם הוא האידיאולוגי ימני או שמאלני, יכולת אישית שלו להיות שופט לפרש שפ, שפ, שפיטה. אותו דבר לגבי האוכלוסייה הערבית קח את האוכלוסייה הערבית הם 30% אחוז במדינת ישראל שייתנו שי, להם להיות 30% אחוז שופטים בבית המשפט העליון אני מסכים איתך, עליון. אני מסכים איתך, אבל יריב לוין לא, אומר אני באתי פעם ראשונה לוועדה לא. התייחסו אליי כמו עציץ לא, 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 יריב לוין שלא יתאמן לא מתייחסים אליי בכלל יריב לוין שלא יתאמן החוקים שהוא רוצה לחוקק זה חוקים שהוא רוצה להביא שופטים פוליט, פוליטיים שישפטו לטובת המגזר הימני בלבד, שישפטו לטובת החרדים בלבד, שישפטו דרך אגב לטובת יהודה ושומרון שאפשר לקחת קרקעות, לייצר פה מלחמת אחים, מלחמה באזור האזור, כי יש להם אידיאולוגיה להרחיב את מדינת ישראל לגבולותיה מנהר פרת, אתה יודע מה, מהים התיכון עד נהד פרת. תשמע האידיאולוגיות האלה אין מסוכנות, ולכן החקיקה הזאת דיקטטורות. מה אתה עושה בעצם? הדבר הראשון שאתה עושה את, כדי לשלוט אתה מייצר את צעדיו של בית המשפט, שהוא מפריע לך, mm -hmm. אתה מחליש אותו, אתה, אתה ממנה שופטים מטעם, שופטים פוליטיים. עכשיו, אני רק יש לי תקווה אחת, דרך אגב, בצונאמי הפוליטי הזה, אם בסופו של דבר הם מתקדמים, לדעתי כל אדם שרוצה להיות שופט בבית משפט העליון, הוא צריך להיות אדם שמכבד את עצמו, שהוא לא יסכים למינוי פוליטי. כאינדיבידואל. זה יש לי תקווה בכל זאת. אבל אם זה הפתרון, התשובה שלו. הדבר הנוסף אני יכול להגיד לך. מה הפתרון? הפתרון הוא כזה, לייצר פתרונות בקונצנזוס, שכולם יכולים לחיות איתם. קונצנזוס זה לא אומר שאני מנצח אותך, זה לא אומר שאתה מנצח אותי. אנחנו צריכים להיפגש באמצע, אבל אל תכופף אותי, ומכל זה תוציאו את המחשבה הפוליטית שלכם, או שירות אישי. אריה דרעי יכול להיות, הוא לא יהיה שר. תוציאו את זה מראש כי הוא עבריין. בנימין נתניהו צריך להיפטר ממנו, הוא צריך ללכת עם שרה לקיסריה. זאת אומרת, זה, האנשים צריכים למשוך את ידם מהדמוקרטיה הישראלית, את מה שהם בוחשים כדי להיטיב עם עצמם. וראש הממשלה בנימין נתניהו כל כולו לא עוצם את עיניו בלילה קם באמצע הלילה, מתעורר, רואה את עצמו במדי אסיר, במעשיהו. ולכן... בגלל זה הוא רעד השבוע? לכן, לכן, כל מה בגלל שהוא... בגלל זה הוא רעד השבוע? כן. לכן כל מה שהוא עושה, הש... כל מה שהוא עושה, כדאי להרחיק את הסיפור כמה שיותר, או לגרום לכך שהוא לא יגיע למעשיהו. ולכן, אם זה, שהמדינה תמות. איתי, לפני אוקיי. שאני מגיע למעשיהו. אוקיי, אוקיי, זה אוקיי. לא עובד. טוב, אנחנו נסיים את החלק הזה, גם הבאתי שיר בדיוק בשביל הרגע הזה, הבאתי טופק. זה נראה לי השיר הכי טוב בלה. שמתאים לרגע הזה. Only God can judge me. ועזרנו. זה היה only God can judge me, רק אלוהים יכול לשפוט אותי. דרך אגב, אני לא יודע אם אתה יודע, וואלה, <laughs> אני מדבר על זה הרבה בתוכניות תוכניות אחרונות, הייתי בגלגלצ, אז, אז אני עשיתי ספיישל 20 שנה לטופק. כן. והשיר הזה, כאילו, לא רק שעשינו ספיישל, גם עשינו, ביקשנו מאומנים כאלה ואחרים שיעשו קאברים לשירים שלו. אז השיר שהכי, הצ... הקאבר שהכי הצליח, זה הקאבר של אונלי גאט קן ג'אדג'מי, של ראפר מאוד פופולרי שקוראים לו פלד, וזמרת שקוראים לה קרולינה. אז אם יצא לך כזה לשמוע ככה בדרך, אלוהים, רק אלוהים יוכל לשפוט אותי, של פלד וקרולינה. זה מתוך הספיישל שאני עשיתי. ואנחנו בנושא האחרון שלנו להיום, הנושא של הקהילה. קהילה שלנו, תמיד אנחנו מתרכזים ספציפית בקהילה. שבוע שעבר היה את כל העניין בנתיבות, דיברנו על כמה ש... אני אמרתי, בסופו של דבר, זה לא באמת מעניין. כאילו, אותם, את הבנות. Mm -hmm. הבנות, הם אלה ששלחו את זה, הם הוציאו את זה לאור. זה אומר שזה כבר לא הדור של פעם שמפחד. אוקיי? Mm -hmm. okay? והשבוע הזה, זה כבר לא מהשבוע הזה, זה מלפני שבועיים כבר. Mm -hmm. העצומה שפתחת. Mm -hmm. להיות נגד הרפורמה בתוך הקהילה. אתה יכול להסביר לנו קצת? עלי? תראה, אנחנו בעצם, אנחנו בחברה הישראלית כחלק מה מהתהליך מה המתהווה פה, ואנחנו חיים פה מהניסיון חיים שלנו. כן. בלי בית משפט חזק, בלי שבית משפט יקשיב לנו, בלי שנשמע, אנחנו לא נוכל לחיות כאן. אבל מה, למה, ולכן, צריך, למה יש בנפרד מהעדה? לא, לכן אנחנו חשבנו... שאנחנו חשבנו. מי זה אנחנו? אני, איציק נסי, עוד כמה חברים, חשבנו באמת, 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 אנחנו חייבים לעשות מעשה. צריך לעורר את הציבור שלנו. חלק גדול מהציבור שלנו בכלל לא מבין על מה המהומה. אז רצינו להראות שזה בעצם דבר מחויב מציאות. אנחנו בתוך הפיסיפס של החברה הישראלית, ולכן אנחנו עושים טוב. מתקדמים, משכנעים, מסבירים, לא קל. רוב האנשים שיוצאי אתיופיה אה הם מאוד ביביסטים כשאתה מדבר על השלטון הימין וכן הלאה, ומקבלים חלחלה, אבל זה מתקדם מאוד יפה. מה זאת אומרת מתקדם? זה אומר שיש labeling, אנשים ש... יש הרבה אנשים שתומכים בנו, יש הרבה אנשים שכותבים, יש הרבה אנשים שעושים. זה מרגיש קצת, אתה יודע, שהחבר'ה שהם יותר בשמאל, מתוך העדה שלנו, הם כאילו קצת מתביישים, קצת לא מתבייש. יש טאבו... לא, אתה ברור שאין <laughs> אתה ברור שאין אתה אבל... ברור אין כזה דבר <laughs> בושה. אבל, אבל <laughs> אני שואל, יש אולי, יש קצת טאבו על השמאל בתוך הקהילה, שאנשים לא מדברים על זה מספיק? כי אפילו לא חושב... פנינה, אפילו פנינה, בינינו, <laughs> היא, היא לא אומרת אני שמאלנית. <laughs> אתה מבין? אבל זה ברור כשמש <laughs> את שמאלנית. אבל את לא אומרת. היא לא, להפך, אני חושב שפנינה יכלה למצוא את עצמה בליכוד אפילו אצל סמוטריץ' בקלות. <laughs> זה, זה כן סמוטריץ'? פנינה מאוד ימנית. מה אתה אומר? אני אומר לך, חד וחלק, אני מכיר אותה ואני מכיר את תפיסת העולם שלה, והיא, ויש גם אנשים מאוד כדאי ניקים שמחפשים את זה. תראה, בחיים הציבוריים... אבל השמאלנים כביכול שאצלנו בעדה היום מצביעים לפנינה. תשמע, הציבור שלנו, הציבור שלנו... אמנם ימין, אבל הוא צריך להסביר מה הוא מפסיד. בגלל זה אנחנו עושים את מה שאנחנו עושים. מה זאת אומרת מה הוא מפסיד? אם תהיה דיקטטורה פה, בית המשפט העליון החלש, כל הסיפור של הבנות, מה שאנחנו מדברים, על אפליה ועל הגזענות, לא נוכל ללכת לבכות לבית המשפט העליון. אז סמוטריץ', גרמן גביר, החרדים שפוסלים אותנו, יחגגו עלינו כל הזמן. נו, אז למה שהיא תהיה איתם? תראה, מי? פנינה. אני לא אומר שהיא איתם, אבל היא בתפיסת העולם האידיאולוגית שלה... אמרת, הלכת רחוק. תשמע, היא לא תישב עם ביבי, זה ברור. לא, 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 לא. אם אפשר היה לאפשר לה, כשביבי היה קורא לה, הייתה יושבת איתו. למה, אבל... עוד פעם, אני, איך שאני רואה את הציבור, החבר'ה היותר שמאלנים, האנטי ביבי, הולכים מפנינה בגלל שפנינה באמת גם אומרת את זה, אוקיי? ככה זה נראה, אבל... אני לא יודע אם זה ככה זה נראה, אבל אני חושב... צריך לעשות הפרדה. אני לא חושב שיש מישהו שחושב שהיא ימנית. אני לא חושב. היא נמצאת כרגע במסגרת פוליטית אנטי ביבי, וזה אותו לא. ואם אתה מקלף את זה, והיא הייתה יכולה לעבור בזמן שגדי עבר, כדי להקים ממשלה ביבי, והיו מבטיחים לה להיות שרת הקליטה, הייתה אומרת. מה אתה אומר? כן. אז מי, מי הכל היום השמאלני שלדעתך הוא לא בפוליטיקה? אני לא, אני כי לא יודע כי זה נראה שאין, שלמה, מאז שאתה היית, אני. אין. אני לא יודע היום יש לך משה אה? סלומון ציונות דתית יש לך צגה מלקוליקות כולם חרדים אמא... כולם, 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 אני לא יודע אני לא יודע להגיד לך, אבל מה שאנחנו עושים זה הדבר הנכון, ככה זה יהיה, אנחנו נמשיך לפעול העצומה, כי... כן. העצומה אבל עוד פעם, אם עכשיו יש לנו קהילה לא הכי גדולה 200, 200, פחות מ-200 אלף איש, אוקיי? פחות מ-200 אלף איש. כמה מתוכם תומכים בהפגנות? אני, לא אני לא יודע לפלח לך. אני לא יודע להגיד לך בדיוק כמה תומכים, כמה לא תומכים. אני גם לא עשיתי, זה גם לא חתך. נכון, חלק זה ילדים, אני לא יודע להגיד. אני אומר לך, התפקיד שלנו כאנשי ציבור, לא להגיד אה, מי תומך בי. התפקיד שלנו זה להסביר. ולהגיד מה הסכנה, איך הקהילה שלנו נפגעת. דרך אגב, כשאנחנו מסבירים, הרבה מאוד אנשים מתעוררים. וזה עובד טוב. <תובד> ואני מניח שזה יעבוד טוב. אני בסופו של דבר, כולנו באנו לכאן אלפי קילומטרים, אחרי שנות גלות, לפה, שתהיה לנו מדינה דמוקרטית משגשגת, טובה ותו לא. אני מקווה שזה כך זה יהיה. <תובד> <זה>. אתה לא <תובד> חושב שצריך להיות יותר הסבר? צריך להיות הסבר, אנחנו מסבירים, הנה יש לנו כל מיני הזדמנויות. באמרית אתם כן... אנחנו מסבירים בכל מיני אירועים חברתיים ואני מניח שזה ילך ויהיה קצת יותר ממוסד גם כן וכדאי להסביר יותר, וככה זה יהיה. אני, לצערי, אין לי מספיק זמן כדי לעשות את זה, אם היה לי זמן הייתי עושה את זה יותר. נגיד, יש לך היום חבר'ה צעירים שלדעתך יכולים לקחת את המושכות מהצד של שלנו, המ... כמו okay, מי? אני ראיתי למשל את מנגלית אגודה ישראל תימן עולי אתיופיה, יש כל מיני אגודות, קבוצות, סטודנטים, צעירות, עורכי דין, חבל לך על הזמן. והם יותר על הצד השמאלי של המטרה. בוודאי, חד וחלק. אז למה הם לא באמת הם מדברים? עוד פעם, יכול להיות שיש להם כל מיני פורמים שמדברים, אני מדבר בכל מקום. אבל, אני יכול אבל כרגע אני את אנחנו, את אנחנו את כרגע להגיד. מדברים, הנושא כרגע הוא הקהילה האתיופית. אבל אנחנו בערוץ האתיופי. אתה יודע, מישהו מי אמר לי, יש לך פלטפורמה שמוכוונת לאתיופי יותר מפה? אני אגיד לך, מישהו אמר לי, תראה, למשל בבחירות הסביעו החמש מיליון אנשים. כל ערב אנחנו מפגינים רק חצי מיליון. איפה היתר? זאת אומרת... אז זו שאלה, זאת אומרת, השאלה של, שאלה של הזדמנויות, שאלה של איך משתלבים, מה עושים, יש גם כאלה שבתוך הקהילה שלנו באמת, אנחנו במאבק שלנו היינו לבד, ואנחנו תומכים במאבק, אבל אנחנו לא חייבים לבוא להפגין, גם יש כאלה, אנחנו גם את זה צריך לכבד. זהו. אוקיי, okay. אז uh, בני מזו, אנחנו נסיים. <תודה>, תודה, תודה רבה שלמה, הייתה תוכנית מאוד ארוכה, אבל מאוד עניינית, מאוד מעניינת. Uh, קיבלנו הרבה, אני קיבלתי, אני מניח שגם המאזינים והצופים שלנו קיבלו קצת יותר הבנה על מה שקורה, כי באמת, כמו שאנחנו אומרים, רוב הקהילה שלנו היא ימנית, כן. אי אפשר לברוח טוב. מזה, וליכודניקית, והם אוהבת מאוד את ביבי. אין מה לעשות. טוב. אז אוקיי. uh, השיר האחרון שלנו לערב, עוד פעם, זה שיר של בן העדה שלנו. כן. של אדון צגאי צגאי בוי של אדון בוי אתם כמו עם השיחה, אדון צגאי בוי, לרקוד בלי לדבר, אני רוצה שכולנו נחיה בהרמוניה, נרקוד בלי לדבר יותר מדי ונחיה בסבבה, לא צריך להיות בעצבים תודה רבה. תודה רבה לנו.